אני אצלם אחר כך אני אשלח לך. לפני שאת גוזרת את זה, קודם כל את תופרת פאה, תופרת זה על הפאה. את לא גוזרת. ברגע שאנחנו מוכרים פאה שלמה עם זה, זה אומר שפאה חדשה. עכשיו, כשאישה קונה פאה, אז היא שמה פאה על הראש, ולפי מצח שלה, היא גוזרת. לפי מצח שלה. עכשיו, יש אנשים שיש להם כמו פס כזה. כן. או הפך פה. אז פה את יכולה, דוגמה, אם יורד לשר קצת פה, את יכולה להוסיף עוד כמה שערות. כן. לפי מצח שלה. דוגמה, היא לא רוצה שעבה לעשות, היא אוהבת את האם שלה. כן. אז זה פשוט עושה שזרת שער עוד כמה. או דוגמה, יש לה מצח גבוה, תראי, מצח שלי גבוה, נכון? ואני שמה פאה. אבל אני רוצה שיהיה קצת יותר נמוך. אז את יכולה להוסיף עוד שורה פה של השערות. אז היא זאת שגוזרת את זה? את יכולה לה לגזור, אבל לפי מצח שלה, כי יש לה מצח גבוה, מצח נמוך, כל אחד יש לו מצח שונה. אצלי יותר גבוה משלך. כאילו, לפי ראש... ולא יראו את הדבר הזה? לא אמורים לראות? לא, הנה. הנה, תסתכלי איפה הפאה שלי. זה תלמידה שלי, תפרה. את רואה? בסרטונים, את רואה שאני מסבירה למישהי, היא תפרה את הפאה הזאת. אני... נשארתי פה סנטימטר, אבל אפשר עד כאילו עוד לגזור עד הסוף.